עוד הזה, אני אכבד את הזמן שלכם ואני אתחיל בזמן. הצ'אט פתוח, אתם יכולים לכתוב בצ'אט שאלות, תגובות, הערות, כל מה שבא לכם. בואו נראה רק שבאמת כולם שומעים אותי טוב, תעשו לי כזה לב רגע בצ'אט או משהו, רק לוודא שאני נשמע טוב, שאתם רואים טוב את המצגת, שאפשר להתחיל ונצא לדרך. יש. יופי, מושלם. יופי, מעולה. אז אני רואה ששומעים אותי, רואים אותי, אז אנחנו מתחילים. בעצם, זו פעם ראשונה שאני עושה וובינר, אני מתרגשת, ממש כמו בהרצאה אמיתית מול קהל. אפילו אולי קצת יותר, כי כשאין אנשים מול העיניים, אז אני לא באמת יודעת מה רמת הקשב שלכם, אבל אני אנסה להחזיק אתכם הכי מעניין וכיף שאפשר. כשהמטרה של הוובינר הזה זה לתת לכם כמה שיותר כלים טובים, שכבר החל מהיום בערב, אחרי חצי שעה, 40 דקות שנהיה פה, אתם בעצם תוכלו ממש לצאת וליישם דברים שיאפשרו לכם לקיים את הזוגיות שלכם בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אז קודם כל אני אגיד שמי שעדיין לא נמצא בקהילה שלומדים זוגיות, אז אני אשלח לכם קישור להצטרף לקהילה, ששם באמת מתפרסמים בחיני חינם, טיפים, דברים ממש חמים חמים, ממש מהדברים שאני לומדת באהבה אליכם. זה דבר אחד, ודבר שני, עמוד האינסטגרם שלי או האתר שלי, שממש ככה כותבים אותו, מורג קסטרו, וגם שם אתם תוכלו למצוא את כל הדברים שאני עושה ולעקוב ולראות הכל באהבה גדולה. אז רגע, מי אני בכלל למי שלא מכיר אותי? שומעים אותך? שומעים אותי או לא? אני שומעת אותך מקוטע. מקוטע? אני אוקיי. אני שומעת אותך מקוטע. אז רגע בואו נראה, כן. יש עוד מישהו ששומע אותי מקוטע, שאני אבין אם זה ממני או אצלך אולי. השאר שומעים בסדר? שומעים טוב. אוקיי. עכשיו אני גם שומעת טוב. יופי, מעולה. יופי, מעולה. תודה רבה. אז תבדקי רק שהחיבור של האינטרנט שלך באמת טוב, לפעמים יש כזה קטעים. אוקיי, אז מי אני? אני הרבה דברים. אני אישה, אני אימא, אני הרבה הרבה דברים, אבל ספציפית להיום, מה שרלוונטי לנו, אני יועצת זוגיות בשיטת פרס, שזו שיטה מדהימה בעיניי. חשוב להגיד שיש המון שיטות של ייעוץ זוגי, המון שיטות של טיפול, של אימון, והשיטה הספציפית הזאת שבה אני עובדת זו שיטה שהיא מאוד מאוד ממוקדת, זה היתרון שלה. בדומה ל-Light CBT, שזה ההסמכה השנייה שלי, אני מטפלת של שיטה שנקראת Light CBT, שבדומה, Light CBT זה בעצם טיפול אינדיבידואלי, אחד על אחד, זה לא קשור לזוגיות. אבל מה שדומה בשתי השיטות זה ששתיהן מאוד מאוד ממוקדות. מגיע זוג לקליניקה, יש איזושהי בעיה, אנחנו מאוד מהר בודקים מה הבעיה הספציפית שמקשה על התפקוד היומיומי שלהם בזוגיות, ועובדים בכלים, ממש כלים פרקטיים, כלי עבודה, ברמה של כל מפגש שמגיעים לקליניקה, הם לומדים ממני איזשהו כלי, ואחרי זה מיישמים אותו בבית. ומה שנעשה היום זה בעצם מין קיבוץ כזה של כמה שיותר כלים במפגש אחד, מה שתיקחו מזה זה טוב. אז באמת זו המטרה שלי היום, כבר לתת לכם היום כמה שיותר כלים. אז בכלל, מה זה זוגיות? כשאנחנו שומעים את המילה זוגיות, מדברים על זוגיות, חולמים על זוגיות, יש לנו בראש איזה פנטזיה כזאת, עוד מהסרטים שהיינו רואים כשהיינו ילדים או ילדות, מהסרטים של דיסני, לאיזה משהו כזה מושלם, לא פחות ממושלם, עם נצנצים, עם כוכבים, עם ריגושים, עם פרפרים בבטן, ותמיד כשאני שואלת אנשים מה זה זוגיות בעיניהם, אז התשובה היא תמיד אהבה והכלה ושמחה וחברות טובה ומשפחה ויציבות והמון המון דברים
מאוד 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 חיוביים, אבל זו בעצם אידיאליזציה של הזוגיות, כי אם אנחנו באמת רגע נהיה כנים ואמיתיים, אז זוגיות זה דבר הרבה יותר גדול מזה. וחוץ מהנצנצים והפרפרים והריגושים, יש גם הרבה מאוד דברים שלפעמים מעיקים על הזוגיות, אם זה קונפליקטים ואם זה משברים שאנחנו עוברים בחיים. אז קודם כל חשוב להבין שזוגיות זה דבר מאוד גדול, זה מכלול שבתוכו יש גם מזה וגם מזה. וההבנה הזאת, אולי זה בעצם אחד הדברים הכי חשובים שאפשר לעשות כדי להקל על עצמנו, שכשמגיע איזשהו משבר, אז לא להתפרק מזה, כי זה חלק מהדבר השלם הזה שנקרא זוגיות. אז בעצם הזוגיות נבנית משני אנשים, שכל אחד מהם מגיע מעולם שלם שיש לו, אם זה המשפחה שהוא מגיע ממנה, והעבר, והתחביבים, והאמונות, והדפוסים, והאהבות, וחלומות, וכל אחד מגיע עם עולם שלם שהוא בנה כך וכך שנים, וברגע שהם מתאחדים והופכים את הדבר הזה לבית, לזוגיות, למשפחה, אז בעצם הזוגיות זה רק החלק הזה שנמצא באמצע, בעצם החלק שאנחנו בונים ביחד. עכשיו, השאלה היא, כמה אני מכניסה את בן הזוג גם לתוך העולם שלי, וכמה הוא מכניס אותי לעולם שלו. כי מעבר למה שאנחנו בונים ביחד, עדיין יש פה שני אינדיבידואלים, שכל אחד מהם מקיים חיים שלמים של עבודה וקריירה ותחביבים ודברים שהוא עושה מחוץ לבית, ועד כמה אנחנו מכניסים אחד את השני לתוך העולמות, ועד כמה זה נכנס לתוך הזוגיות שלנו. ומה קורה במצב שבעולם שלו יש איזשהו ערך מאוד מאוד חזק, ואז מגיע ערך מנוגד בעולם שלי, שבעצם מקשה על הזוגיות. בעצם בתוך העולם המשותף שאנחנו יוצרים, נוצרים כל מיני משברים, קונפליקטים, שמקשים עלינו לקיים את הדבר הזה בצורה הרמונית. אז זו השאלה הגדולה בעצם, איך אנחנו מקיימים את הדבר הזה. יש את המשפט של שי אביבי שאני מאוד אוהבת, שזוגיות היא מחול של התרחקות והתקרבות. פעם אחת אנחנו מתרחקים, ואחרי זה מתקרבים, והחוכמה היא באמת לדעת שגם כשיש משבר, וגם כשיש קושי, וזה קיים, וזה תמיד יהיה, ויש לנו כל הזמן משברים לאורך החיים, לפעמים הם קשורים לזוגיות, ולפעמים הם משברים אישיים שמשפיעים באופן ישיר על הזוגיות שלנו. אז עד כמה אנחנו מצליחים אחרי זה להתפייס, לסלוח ולהתקרב בחזרה אחד לשני. ואם אנחנו יודעים לקיים את הריקוד הזה, את המחול הזה, וכן להתקרב כל פעם אחרי שיש התרחקות, אז אנחנו בעצם יכולים לשמור על המאזן הזה בצורה טובה. אז אנחנו כל הזמן מדברים על הניצוץ הזוגי, איך להחזיר את הניצוץ הזוגי ומה הוא בכלל, מה זה בכלל ניצוץ זוגי, על מה אנחנו מדברים. אז יש לנו את הניצוצות של ההתחלה, את הפרפרים בבטן, את ההתרגשות וכל זה, אבל כולנו יודעים שזה באיזשהו שלב עובר, ואז צריכים להישאר הדברים היותר עמוקים. אבל הניצוץ הזה בעצם מורכב מתחושה של קרבה והתרגשות, וכדי להמשיך ולקיים אותו, אז אנחנו צריכים שכל הזמן נהיה בתשומת לב אחד לשני, ונשקיע אחד בשני. ואולי הדבר הכי חשוב בזוגיות שהיא ארוכת טווח, זה היכולת לשמור על הרומנטיקה לצד שותפות, כי אנחנו באיזשהו שלב בחיים, במיוחד שמגיעים ילדים ומשכנתה ובית וכל מיני דברים שלפעמים מעיבים על הזוגיות שלנו, אז איך אנחנו בכל זאת שומרים על הרומנטיקה לצד החיים השותפים, ולא הופכים את זה רק למנהלות. תעשה, תביא, תיקח, אל תשכח, ובדרך הביתה תביא ככה, ואז החיים שלנו הופכים להיות שותפים לדירה ולא זוגיים. ולמה בעצם הזוגיות שלנו נשחקת עם הזמן? אז זה כל מי שנמצא בזוגיות ארוכה, ואפילו לא מאוד ארוכה, אני חושבת שזה קורה מאוד מהר אחרי החתונה, שאנחנו קצת פחות משקיעים, קצת פחות בתשומת לב על הדבר הזה, ובעצם הזוגיות מתחילה להישחק. יש את הדברים שלא קשורים אלינו, שזה השגרה והעומס, שאין מה לעשות, הם גוזלים זמן מהזוגיות שלנו,
והחוסר זמן איכות בתוך הזוגיות זה אחד הדברים שבאמת באמת שוחקים, כי זה שאנחנו נפגשים בבית וחוזרים מהעבודה כל יום לאותו בית, אז סבבה, אנחנו נמצאים באותו מקום, אבל האם יש לנו גם זמן איכות? ואני לא מדברת רק על לצאת ולעשות דייטים בחוץ ולשמור על השגרה הזוגית ממש ברמה כזאת, אלא אני מדברת על זמן איכות בסיסי שצריך להיות לנו בתוך הבית ממש ברמה היומיומית, שאנחנו נדבר על זה בהמשך. אז אלו שני דברים שבעצם לא כל כך תלויים בנו. מה שכן תלוי מאוד מאוד בנו, ואנחנו צריכים כל הזמן להתאמן וללמוד, זה קודם כל את התקשורת. כי כשהתקשורת לקויה, זה באופן אוטומטי שוחק את הזוגיות. והדבר החשוב ביותר בתוך התקשורת, זה שיש לנו המון ציפיות אחד מהשני, ולא תמיד אנחנו אומרים אחד לשני את הציפיות. ופשוט מצפים שהדברים יקרו מבלי שנגיד אותם. ואז מה שקורה זה שאנחנו כל הזמן בעצם נוחלים אכזבות. אנחנו מתאכזבים מזה שהציפיות שלנו לא מתקיימות, אבל בעצם לא בטוח שבכלל אמרנו אותם. ואם נהיה כנים, אז הרבה פעמים אנחנו מצפים מבני הזוג שלנו, אפילו לדברים שאנחנו לא מצפים מעצמנו. הרבה פעמים אני שומעת במריבות בין בני זוג, שהוא לא מספיק רואה אותי, הוא לא מספיק מתייחס אליי, אוקיי, אבל האם את מספיק רואה אותו? האם את מספיק מתייחסת אליו? אז לפעמים אנחנו מצפים מהפרטנר שלנו למשהו מסוים שאנחנו בעצמנו לא ממש עומדים בזה. אני פוגשת את זה המון בהקשר של הפלאפונים. כל הזמן בפלאפון, הוא לא מסתכל עליי. ומה איתך? את גם, את לא בפלאפון, או ההפך. אז זהו, אז אנחנו כל הזמן מנסים לעבוד על להחזיר את הניצוץ. אז איך אנחנו עושים את זה? תראה, אמא. אז כמה דברים ככה באמת בכלליות, שאותם אנחנו תכף נרחיב. אז קודם כל זמן איכות, קבוע, גם אם זה זמן קצר, גם אם זה 10 דקות לשתות ביחד את הקפה במהלך היום, למצוא לנו את ה10 דקות האלה ככה אחרי צהריים ערב, לשתות קפה ביחד, לשאול אחד את השני קצת שאלות, באופן קבוע, יומיומי, לשמר את הדבר הזה, מאוד מאוד חשוב. הדבר השני זה הפתעות קטנות, לאו דווקא דברים שקונים בכסף, אלא זה יכול להיות אפילו הודעה ששלחתי, שיר שאפשר לשלוח אחד לשני במהלך היום, משהו שמכתב, פתק מתוק, כל דבר קטן שיכול לשמח, להרגיש, שהבן זוג ירגיש שראיתי אותו, שהתייחסתי אליו, שעשיתי משהו למענו. דבר נוסף זה לשמר טקסים זוגיים, כל מיני טקסים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, על עוגנים בזוגיות שמאוד מאוד חשובים, ומגע פיזי וחיבה, גם על זה אנחנו נרחיב, זה אחד הדברים החשובים ביותר, ולצערי, אחד הדברים שעוברים מאוד מהר לסוף הרשימה, בגלל עייפות, בגלל שחיקה, אנחנו פחות, אני לא מדברת רק על מגע אינטימי, אלא אפילו חיבוק, אפילו מגע, ליטוף במהלך היום, נשיקה, דברים כאלה, זה לצערי דברים שעוברים לסוף הרשימה, וכדי להחזיר את הניצוץ, אנחנו צריכים להחזיר אותם לראש הרשימה. אז תכף נראה איך עושים את זה. אז עכשיו נתחיל לדבר תכלס, ממש כלים של דברים שאפשר ממש החל מהערב לעשות, שבאופן מיידי ישפרו את הזוגיות שלכם. אז אני אתחיל בלומר, דיברנו קודם על בכלל מה זה זוגיות, אז בשיטת פרס, המתכון לזוגיות זה בעצם בדיוק מה שכתוב כאן, פתיחות רגשית פלוס מגע. שני הדברים האלה הכרחיים כדי לקיים מערכת יחסים זוגית. קודם כל, פתיחות רגשית זה ברור, להיות חברים אחד של השני, להרגיש שיש לי כתף תומכת, שיש לי מקום שאני יכולה להניח עליו את הראש, שיש לי פרטנר שאני יכולה לדבר איתו על הכל מבלי לחשוש מהתגובות שלו. זה בעצם פתיחות רגשית. וברגע שיש פתיחות רגשית אמיתית, המגע מגיע באופן אוטומטי. עכשיו, לצערי יש מערכות יחסים שבהם יש פתיחות רגשית מאוד גבוהה, אבל אין מגע, ויש מערכות יחסים שיש מגע ואין בעיה בכלל עם המגע, אבל אין תקשורת, אין פתיחות רגשית בכלל. המתכון לזוגיות טובה זה השילוב של שני הדברים האלה,
ועכשיו אנחנו נרחיב. אנחנו נתחיל קודם כל מהצד של הפתיחות הרגשית, כי זה ממש הבסיס של הבסיס. בעצם אני מדברת על זה הרבה, גם בעמוד אינסטגרם שלי, על תקשורת מקרבת, על הכללים של תקשורת מקרבת, על הקשבה, כמה זה חשוב וכמה אנחנו לוקים בחסר בדור הזה של המסכים, של הקצב הלא נורמלי שאנחנו חיים בו, ואנחנו מפספסים את העניין הזה של התקשורת. אז תקשורת מורכבת קודם כל מהקשבה, לא סתם הקשבה. הרבה פעמים אני שומעת אנשים שאומרים, כן, אני שומע או אני מקשיב, אבל העיניים שלו לא במקום הנכון, הגוף שלו לא במקום הנכון, היכולת שלו באמת להיות מרוכז באותו רגע בהקשבה היא לא נכונה, ולפעמים גם המקום הוא לא נכון. אנחנו צריכים לוודא שכשאנחנו רוצים לעשות איזשהו שיח מקרב, אז שגם המקום מאפשר את זה, ואני לא עכשיו פותחת שיחה מאוד מאוד חשובה באמצע שהבן זוג שלי עכשיו בדיוק רואה משחק כדורגל, זה לא מתאים, אוקיי? אז צריך באמת לבדוק את כל הדברים האלה. הדבר השני זה דיבור בגובה העיניים, אנחנו נרחיב גם על זה עוד מעט, על כל העניין של לא לדבר בהאשמות, רגע, אני עונה, כן, יש הקלטה ואני אשלח אותה גם בהמשך. תודה רבה רבה. מי שכתב לי שאני מעניינת, תודה. אני מקליטה ואני אשלח את זה אחר כך. אני מקווה שאני אצליח. אז אני חוזרת. דיבור בגובה העיניים, לא לדבר בהתנשאות, לא לדבר בהאשמות, לא לדבר בלעג. החוקר, אחד החוקרים הכי גדולים של זוגיות, שנקרא ג'ון גוטמן, שהוא אחד המייסדים של שיטת פרס, הוא בעצם אומר ממחקר שהוא עשה על מעל 2,000 זוגות בארצות הברית, הוא סיפר שהוא יכול בחמש דקות הראשונות שהוא רואה זוג מתקשר, לדעת אם הזוגיות שלהם תהיה ארוכת טווח או שהם יצטרכו להיפרד. ואיך הוא יודע את זה? לפי אופן הדיבור. אם יש בסגנון דיבור שלנו אחד כלפי השני הרבה זלזול ולעג, זה תקשורת שלא תחזיק מעמד. אז תקשורת שהיא באמת בגובה העיניים והיא אמפתית, זה משהו שבאמת יכול להחזיק זוגיות להרבה זמן. ואחת הדרכים זה באמת להשתמש במילה אני במקום להאשים. זאת אומרת, כל פעם שאני רוצה להגיד לבן הזוג שלי משהו שאני כאילו מתלוננת עליו, אז במקום לבוא ולהגיד, אתה לא בסדר שככה וככה, אני אתחיל דווקא את המשפט באני. אני מרגישה אני מרגישה שאתה לא מספיק רואה אותי, אני מרגישה עצובה בגלל אוקיי? וברגע שאני מדברת על עצמי ולא פונה באצבע מאשימה, אז יש לצד השני יכולת הרבה יותר טובה להקשיב למה שאני רוצה להגיד. אגב, זה לא רק בזוגיות, זה בכל מערכת יחסים, גם כשאנחנו מדברים עם הילדים, גם כשאנחנו מדברים עם קולגות בעבודה. אם אני אבוא לילד שלי ואני אגיד לו, אתה כל הזמן משאיר את הנעליים בכניסה לבית, הוא כנראה ימשיך להשאיר אותם שם. אבל אם אני אבוא ואני אגיד לו, אני רוצה לשתף אותך במשהו, אני מרגישה שהבית נורא מבולגן וקשה לי עם זה, זה עושה לי חוסר סדר בראש. זה שלי, זה לא שלך. אני ממש מבקשת ממך שתשים את הנעליים בחדר, במקום, זה יעשה לי טוב. היכולת שלו להקשיב ולהפנים את הדבר הזה תהיה הרבה יותר גבוהה. והדבר האחרון שלמדתי אותו הרבה לפני שהתחלתי ללמוד זוגיות, למדתי אותו מאחותי הגדולה והחכמה, שבעיות צריך לפתור בתוך הזוגיות כצוות, ולא להאשים אחד את השני בקשיים שלנו ובבעיות שלנו, אלא כל בעיה שיש בזוגיות, אנחנו נפתור אותה ביחד. גם אם על פניו אני אשמה במשהו שקרה בבית, בסופו של דבר הבעיה היא של שנינו, ואנחנו נפתור אותה ביחד. אז האמפתיה במקום הזה, בלהגיד, אוקיי, יש עכשיו איזשהו קושי מסוים, איזושהי בעיה, אבל אני איתך בדבר הזה, אני איתך בדבר הזה, ואנחנו נפתור את זה ביחד, וואו, זה כבר רמה גבוהה מאוד של תקשורת, שמאוד מאוד מחזקת את הזוגיות. אז בואו ניכנס לזה קצת יותר פנימה. דיברנו על הקשבה, קודם כל, קשר עין, הדבר הכי חשוב שיכול להיות בזוגיות. אל תדברו אחד עם השני כשהעיניים שלכם בטלוויזיה או בפלאפון, או סתם בוהות במרחב. כשבן הזוג שלכם מדבר איתכם,
תהיו עם העיניים אליו, כמה זה חשוב. אני עשיתי לעצמי מין כזה חוק, שאפילו כשהילדים באים לדבר איתי, אם אני עסוקה במשהו אחר, אני באותו רגע, כמובן אם אני יכולה, כן? אני עוזבת את מה שאני מתעסקת בו, ואני רגע מתיישבת, אני אומרת לילד או לילדה, בוא שב, בוא נדבר כמו שצריך. נשב רגע, נסתכל אחד על השני ונדבר, ולא אני אדבר איתו תוך כדי שאני מקפלת כביסה או מסדרת מדיח, כי אז הקשב הוא לא לגמרי, ואיכות השיחה אוטומטית יורדת. אז הקשבה אמפתית זה קודם כל עם העיניים. אחר כך עם הגוף. אני לא אשב בשפת גוף של אוקיי, אני פה, אבל לא בא לי להיות פה, בא לי להיות במקום אחר. זה לא נותן את האפשרות להיפתח. כשאנחנו רוצים להיפתח ולפתוח את הלב, אנחנו רוצים שיהיה לנו מרחב מוגן. אני רוצה שמי שנמצא איתי יקשיב לי בעיניים טובות, בלב פתוח, ואם הגוף שלו מופנה לצד השני, אוטומטית השפת גוף שלנו משפיעה על הכל, ולפעמים גם דברים שלא נאמרים במילים, אנחנו מקבלים אותם בווייב של השפת גוף, ולכן שימו לב לשפת גוף שלכם, היא מאוד מאוד חשובה. להיות בתשומת לב מלאה לתוך השיחה. מתן תוקף אחד לשני, וואו, זה אולי אחד הדברים הכי הכי חשובים. כשמישהו בא ומספר לי משהו, ואני אומרת לו, אוי, נו באמת, איזה שטויות. אוטומטית הוא מרגיש מבוטל. השיחה נגמרה, גם אם הוא עושה את זה מרצון טוב, גם אם הוא אומר לי את זה כי הוא באמת חושב, נגיד אני יכולה, סתם, אני שומעת הרבה זוגות שנגיד האישה באה ואומרת לבעלה, אני מרגישה ששמנתי, הוא אומר לה, וואי, איזה שטויות. עכשיו, נכון, הוא רוצה לעודד אותה, אבל באותו רגע זה לא מה שהיא צריכה לשמוע. היא צריכה שהוא ייתן לה תוקף, גם אם הוא חושב אחרת ממנה. גם אם את חושבת אחרת ממנו, רגע תהיי בסיטואציה, רגע תגידי לו, אני מבינה מה אתה אומר, אני מבינה מה אתה מרגיש. אחרי זה, אתה רוצה שאני אתן לך עצה, אתה רוצה לשמוע את דעתי, אבל קודם כל, לתת את התוקף אחד לשני, זה מוריד את מפלס החרדה. כשבן אדם בא באיזושהי תחושה לא טובה ומשתף, ואז הוא מקבל את האמירה הסוגרת הזאת, הוא לא ימשיך. הוא לא ימשיך את השיחה, ויותר מזה, בפעם הבאה, הוא יבחר שלא לבוא ולשתף, כי הוא יגיד, אוקיי, מה, אני לא צריך עכשיו את התשובה המבטלת, אז אני אלך לספר למישהו אחר. ואז אתם מפספסים את החברות, אתם מפספסים את הקשר הזוגי. והדבר האחרון זה שיתוף. מערכת יחסים זה give and take. אם עכשיו אני משתפת באופן קבוע את בעלי, אבל הוא לא משתף אותי בחזרה בדברים שלו, זה לא יחזיק. השיתוף צריך להיות הדדי, אנחנו כל הזמן צריכים לשתף אחד את השני בעולמות שלנו. וזה מביא אותי לדבר הבא, שגם עליו שיטת פרס מבוססת, זה הנושא של סקרנות. הרי מה שקורה בתחילת מערכת היחסים, מה שמושך אותנו ומה שמדליק אותנו אחד בשני, זה לדעת, זה הסקרנות, זה ללמוד להכיר את הפרטנר שנמצא מולי. אז אני סקרנית, אני רוצה לדעת מי זה. אז אני רוצה לדעת על המשפחה שלו, ועל העבודה שלו, ועל התחביבים שלו, ועל המחשבות שלו, והכל מעניין אותי. וכשהוא חוזר מאיזשהו בילוי, אז אני אשאל אותו איך היה, ומה עשיתם, ועל מה דיברתם, והכל הכל יעניין אותי. ואז מה קורה במהלך השנים? אנחנו מרגישים שאנחנו כל כך מכירים טוב את הפרטנר, שכבר אין שום דבר שהוא יגיד לי, שיחדש לי. אני כבר מכירה את התשובות שלו, אני כבר יודעת מה הוא אומר, אז אני כבר לא שואלת. וזאת בעיה חמורה. כי כל הזמן אתם צריכים לצאת מנקודת הנחה שאתם לא מספיק יודעים, שאתם לא מספיק מכירים, ושאולי בן הזוג דווקא יפתיע אותנו. וכל הזמן תהיו במקום של סקרנות, ותרצו לדעת כמה שיותר אחד על השני. ואת זה עושים על ידי שאלת שאלות. כל הזמן בתוך השיח אנחנו פותחים התעניינות ושאלות, ומי שמתקשה בלעשות את זה לבד, אני תמיד אומרת שאפשר להיעזר. יש היום אין ספור קלפים, אני מפרסמת בקבוצת וואטסאפ הסגורה כל הזמן רעיונות לשאלות, לדייטים זוגיים, לקלפים, לנושאי שיח שיכולים לעלות. אתם לא יודעים כמה דברים בערב כזה של קלפים
גם אחרי זוגיות של 15, 20 ואפילו יותר שנים, כמה דברים אתם יכולים ללמוד אחד על השני, ויותר מזה, החיים הם דינמיים, אנחנו כל הזמן משתנים. מה שחשבתי בגיל 20 זה לא מה שאני חושבת היום, ומה שאני חושבת היום זה לא מה שאני אחשוב בגיל 60, ולכן כל הזמן תתעניינו ותשאלו שאלות, ותראו כמה שזה מעורר את החברות ואת הסקרנות ביניכם. זמן זוגי, מדברים על זה המון ברשתות, בכל מקום, אבל זה לא סתם אמירה. זמן זוגי, כמו שאמרתי קודם, זה לא חייב להיות לצאת עכשיו לדייט בחוץ, זה לא חייב להיות פרויקט, זה יכול להיות 10 דקות ביום, אבל זה צריך להתקיים יום-יום. וממש בסוף המפגש הזה אני אתן לכם כלי ממש פרקטי, שאותו אתם יכולים להתחיל לתרגל כבר היום, של 10 דקות ביום שיעשו לכם פשוט פלאים, באמת. חבל לא לדעת את זה. בנוסף לזה, בילוי משותף בחוץ, פעם כן, לצאת מהבית, להתלבש יפה, להתגנדר, ממש כמו שהיינו פעם, יוצאים לדייטים, אוספים אחד את השני, ממש להשקיע בלצאת החוצה. אני מאוד אוהבת שכל פעם שנמצאים בדייט בחוץ, כל אחד עושה את זה לפי הקצב שלו, יש כאלה שעושים את זה פעם בשבוע, יש כאלה שמתאים להם פעם בחודש, תעשו משהו שהוא ריאלי לזוגיות שלכם, לכמות בייביסיטר שאתם יכולים להביא, אבל מה שכן, תמיד שאתם נמצאים בבילוי בחוץ, בהופעה, בבית קפה, במסעדה, בסטנדאפ, בבית מלון, כל מקום שאתם נמצאים בחוץ, כבר כשאתם בבילוי המשותף שלכם, תנעצו כבר את הבילוי הבא. כבר כשאתם היום בערב אנחנו בהופעה, בסוף ההופעה אנחנו כבר מזמינים כרטיסים לדייט הבא שלנו. זה כל הזמן יחזיק לכם את האש הזאת, את הניצוץ הזה, אוקיי? משיכה זה דבר מאוד מאוד חשוב. עכשיו בואו רגע נהיה כנים. הרי אנחנו מגיעים לזוגיות, אחד הדברים שמושכים אותנו בבן הזוג זה המשיכה החיצונית, זה המראה החיצוני, זה המשיכה הפיזית, אוקיי? יש כל מיני גורמים שגורמים לנו להימשך לאדם אחר. הדברים האלה עם השנים לפעמים יורדים, וזה מאוד מאוד טבעי ולא צריך להיבהל מזה. מה שצריך לעשות זה פשוט להשקיע בדבר הזה, לא לקחת את זה כמובן מאליו. להשקיע כל הזמן באסתטיקה, בריח, במראה החיצוני. יש נטייה לאנשים בתוך הבית להגיד, אוקיי, אני בבית שלי, אז אני יכול להיות רגע מוזנח, או לא להשקיע כמו שאני בחוץ. אבל דווקא בתוך הבית, תשקיעו, תהיו אטרקטיביים בשביל בן הזוג שלכם. אם לא בתוך הבית, אז איפה כן? מאוד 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 חשוב. והדבר הבא שממש מתקשר לזה, זה העניין של בעצם מחמאות, לפרגן אחד לשני, להחמיא אחד לשני. אם אני רואה שבן הזוג שלי עשה משהו שמטפח את עצמו, שגורם לי עוד יותר להימשך אליו, הוא יסתפר, הוא יתלבש יפה, הוא יתבשם, כל הזמן תפרגנו אחד לשני. כי אם הוא יחזור מהמספרה, ואני לא אגיד כלום, או שאני אגיד, יופי, אחלה, סבבה, אתה תמיד מסתפר אותו דבר, זה נראה אותו דבר, אז איפה המוטיבציה? למה שיהיה לו מוטיבציה להמשיך ולעשות את זה? כשאנחנו מפרגנים אחד לשני, זה הדלק של בני האדם, זה הדלק של הזוגיות, זה דלק בכלל של בני האדם. גם ילדים קטנים, אם אני אבוא לילד ואני אגיד לו כל הכבוד על משהו שעשית, הוא מאוד ירצה להמשיך ולעשות את זה. אני רגע מתעכבת על הנושא של הפרגון, כי אני שומעת הרבה מאוד זוגות בקליניקה שמתקמצנים על המחמאות, ממש כאילו אני לפעמים מרגישה שזה ממקום שאנשים מרגישים שאם אני אפרגן לבת זוג שלי, זה מוריד ממני, או זה יהפוך אותי לפחות, זה בא על חשבוני. אז לא, חברים, ממש לא, וההפך הוא הנכון. ככל שתפרגנו אחד לשני, ככה אתם תרוויחו מזה יותר. השיח בבית הוא יהיה שיח חיובי של פרגון, של העצמה, וככל שאתם תפרגנו יותר, אתם תקבלו את זה יותר בחזרה. זה פשוט ככה האנרגיה הזאת היא עובדת. אז אני ממש ממש ממליצה להשקיע בזה. הומור וכלילות זה משהו שלפעמים חסר, ואני אסביר. במערכת יחסים זוגית יש המון רגישות, כי לפעמים
יש משקעים, במיוחד במערכות יחסים ארוכות. כל מיני דברים שקרו בעבר, כל מיני קביעות, כל מיני פצעים. הוא פגע בי בסיטואציה מסוימת ונכוויתי מהפגיעה הזאת, ואני גוררת אותה איתי שנים בפנקסים הקטנים שאנחנו רושמים לעצמנו. כל מיני דברים שפגעו בנו במהלך השנים, במיוחד זוגות שהם המון שנים ביחד. ואז לפעמים כשמנסים להשתמש בכלילות ובהומור, מתוך המשקעים האלה ומתוך הפצעים האלה קשה לנו להקליל, ואז כל בדיחה יכולה להיות אלבון. והרבה פעמים אני שומעת, אבל זה לא מצחיק אותי, אבל למה אמרת את זה? זה לא מצחיק, או למה אמרת את זה? זה ממש לא מצחיק. חסר כלילות, חסר את ההומור הזה, אז כמובן שצריך לרפא את הפצעים, וכמובן שצריך לדבר על המשקעים ולנקות ולהוציא, אבל גם לא לשכוח, לפעמים להקליל, ולא כל דבר צריך להיות עוד משקע בתוך הפנקס הכבד הזה שיש לנו. אז ככה, קחו את זה גם ככוכבית. אז אמרתי קודם לגבי העוגנים בזוגיות. עוגנים בזוגיות זה משהו שממש יכול להציל מערכות יחסים, ואני אתן דוגמה. קודם כל אני אתן דוגמה למה זה עוגן בזוגיות. למשל, נשיקה וחיבוק כל בוקר. קמים בבוקר, לפני שיוצאים לעבודה, לפני שפותחים את היום, בוקר טוב בעלי, בוקר טוב אשתי, חיבוק, נשיקה, זה עוגן. כי לא משנה מה קרה ערב לפני, אנחנו קמים בבוקר, חיבוק ונשיקה, אוקיי? זה עוגן. עוגן נוסף שיכול להיות זה זר פרחים ביום שישי. לא משנה מה קרה במהלך השבוע, ביום שישי נכנסים הביתה עם זר פרחים, או בארוחת שישי אומרים שבת שלום ונותנים נשיקה. ולמה זה עוגן? כי נגיד שבוע קשה, אוקיי? בתחילת שבוע הייתה מריבה, יש המון מתח בבית, וכל השבוע זה בעצם הליכה על ביצים. מפחדים לגעת אחד בשני, לדבר אחד עם השני, לפתוח את המשבר. ואז מגיע יום שישי, ופתאום אחד מכם נכנס עם זר פרחים הביתה. ישר זה מרכך את הסיטואציה, ולכן זה עוגן. זה עוגן שאפשר להשתמש בו, כי אז גם אם הייתה מריבה, ונכנסתי ביום שישי עם זר פרחים, או עם שוקולד, או עם כל דבר אחר שהבן זוג שלי אוהב, ואני יודעת שישמח אותו, באותו רגע יש איזושהי התרככות, ומשם אפשר לדבר בנחת על הדברים שקרו במהלך השבוע. אז עוגנים בזוגיות זה משהו שממש צריך לייצר, ואם אין לכם כזה עדיין, אז ממש תשבו ביחד ותחשבו מה יכול להיות לכם לעוגן, ותייצרו לכם את הדבר הזה. אז אמרנו שחלק מהחיים וחלק מהזוגיות וחלק מהפאזל השלם, זה גם החלקים הפחות יפים, זה הקונפליקטים, זה המשברים, ושוב אני אומרת, לפעמים זה משברים שהם ביני לבינו, ולפעמים זה משברים אישיים שמאוד משפיעים על הזוגיות שלנו. ולאורך החיים, לצערנו, אנחנו מתמודדים עם המון המון משברים, מצבים כלכליים קשים, קשיים עם הילדים, גיל ההתבגרות, הורים שמתבגרים, לא עלינו מחלות ואפילו מוות ודברים שמה לעשות, אנחנו צריכים להתמודד איתם. וגם אם זה משבר אינדיבידואלי של אחד מכם, אבל אין את התמיכה של בן הזוג וכל המשבר מתנהל לבד והבן זוג לא תומך, זה מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד מרחיק ולא משרת את הזוגיות שלכם. ולכן ההתמודדות עם הקונפליקטים היא מאוד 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 חשובה. וזה בעצם מה שמבדיל זוג בין מצב של משברים וקונפליקטים שיביאו לפרידה ולגירושים, לבין זוג שמסוגל, שיש לו את החוסן להתמודד עם הדבר הזה, ולרוץ ביחד למרחקים ארוכים גם כשיגיעו המשברים הבאמת באמת קשים. אז קודם כל, לי, הדבר שהכי רגע עשה סדר בראש, זה להבין שזה נורמלי. כשאתה בא מבית או ממציאות שהכל, תודה לאל, ברוך השם, בסדר. לא היה משברים קשים, לא היה קונפליקטים מאוד גדולים, לפחות לא כאלו שראיתי, אז פתאום שמגיע איזשהו קונפליקט זוגי, זה יכול לטלטל את העולם. ואז לפעמים אנחנו קמים בבוקר ואומרים, רגע, אם רבנו בצורה כזאת, אז אולי אנחנו לא מתאימים,
אולי צריך להתגרש, אולי מישהו אחר יותר יבין אותי, יותר יכיל אותי, וכל המחשבות האלה הן מאוד מאוד קשות בתוך הזוגיות, ומביאות אותנו למקומות לא טובים. אז קודם כל להבין שקונפליקטים זה נורמלי, וזה חלק מהחיים, ולכן אני אומרת, לפעמים אפילו אפשר לנהל קונפליקט גם מול הילדים, זה לא נורא וזה אפילו בריא, אם זה מתנהל בכבוד. ובטח ובטח להתגבר על הקונפליקט ולדברר את זה לילדים ולהגיד, נכון, לפעמים ההורים רבים, אבל הם גם יודעים להשלים. זה כל כך בריא, זה ההבנה הזאת שמערכת יחסים מושלמת כשיש בה הכל, כשיש בה גם ימים טובים ונהדרים ויפים, ויש בה גם ימים שהם פחות טובים, וזה ממש נורמלי. אז קודם כל זה השלב הראשון. אחרי זה אנחנו צריכים לזהות את הטריגרים. קודם כל, כל אחד חייב לדעת מה הטריגר שמפעיל את עצמו, לפני שאני פונה לבן זוג שלי בכלל. אם אני יודעת שיש משהו ספציפי שמפעיל אותי ולוחץ לי על נקודות, ואני מזהה את זה בעצמי, אז קודם כל אני עצמי יודעת להתמודד עם הקונפליקט, כי אני יודעת שעכשיו הוא נגע לי באיזשהו פצע, והוא לאו דווקא עשה את זה בכוונה. ואחרי שזיהיתי את הטריגר שלי, הדבר הבא זה בעצם לזהות את הטריגרים של בן הזוג שלי. לדעת מה הדברים שמפעילים אותו, מה הדברים שקשים לו, ולא ללחוץ לו עליהם. אם אני יודעת שהבן זוג שלי מתחרפן כשאני עושה משהו מסוים, אז אני אמנע מלעשות את זה, כי אני לא רוצה כל היום לגרד לו את הפצעים. להפך, אני רוצה לעזור לו. אז זיהוי הטריגרים זה תהליך מטורף שאנחנו עושים פה בקליניקה, גם כי הרבה אנשים עדיין לא יודעים, גם בגילאים מבוגרים, מה הטריגרים שנוגעים בהם, אז קודם כל להבין מה הדברים שנוגעים בי, ואחרי זה באמת להכיר היכרות עמוקה אחד את השני, ולדעת לנהל את זה נכון. הדבר הבא, דיברנו על זה קודם, לבחור מתי ואיך לנהל את השיח. אני לא אפנה לבן זוג שלי כשאני רואה שהוא עסוק במשהו אחר. אני אגיד לו, שומע, אני רוצה לדבר איתך על זה ועל זה, כשיהיה לך זמן פנוי וכשתהיה פנוי ממש רגשית ותוכל לפנות לי 10 דקות לדבר על הדבר הזה, אז נעשה את זה. אני לא באה ופורצת לדלת פתוחה, כי אז רוב הסיכויים שאני אקבל מענה שהוא יהיה לי לא נכון, ומשם ההידרדרות היא מהירה. והדבר האחרון זה להתמקד בבעיה עצמה ולא באדם. כמו שאמרנו קודם, אני לא מאשימה, אני לא אומרת אתה אשם בזה או אני אשמה בזה, אלא יש עכשיו סיטואציה, יש בעיה, יש קונפליקט, אנחנו ביחד בדבר הזה, בוא נעבוד עליו ביחד. מה אתה צריך מה אתה צריך ממני? מה אני צריכה ממך? איך אנחנו נתגבר על הדבר הזה ביחד? אני תמיד אוהבת לעשות אנלוגיה לסירת משוטים. כשיש סירת משוטים ושני אנשים שתים בסירה, אז אנחנו חייבים לשוט באותו קצב, לאותו כיוון. אם אני מתעייפת, אז הוא לוקח את המשוטים אליו, ואז כשהוא מתעייף, אני לוקחת ממנו. אוקיי? אנחנו כל הזמן בדיאלוג על הדבר הזה. אנחנו מתמקדים בבעיה. אני לא אומרת, למה התעייפת? עכשיו אני צריכה לקחת את המושכות בעצמי, אני צריכה לקחת את המשוטים. לא. התעייפת? אוקיי, אני אקח ממך קצת. אחרי זה כשאני אתעייף, אתה תיקח ממני בחזרה. והדבר, הנושא הגדול הבא, כי עד עכשיו זה בעצם היה הנושא האינטימיות הרגשית, אמרנו שקודם כל צריך את הבונדינג, את החיבור הרגשי. אז כשיש לנו את החיבור הרגשי ויש לנו את החברות הטובה ואת המרחב הבטוח הזה, להניח את הראש על הכתף, לפרוק את הלב, אז באופן ישיר המשיכה ישר גדלה, ומיד מגיע גם המגע והאינטימיות. אני אוסיף ואומר שמגע ואינטימיות זה גם אחד הדברים שאנחנו הרבה פעמים מורידים לסוף הרשימה, כי אנחנו עייפים, כי אנחנו שחוקים, כי אין לי חשק, כי לא בא לי היום, כי אני צריכה לקום מחר בבוקר מוקדם, כי הראש שלי מוטרד במיליון ואחד דברים, כי יש גם שינויים פיזיולוגיים, שינויים הורמונליים, המון המון דברים שמשפיעים על האינטימיות הפיזית בינינו. ולכן מה שאני מציעה, וזה ממש עבודה בפני עצמה שאנחנו עושים פה בקליניקה, אבל ככה על קצה המזלג, הדבר הראשון שאני מציעה, זה נשמע קצת טכני בהתחלה,
אבל ברגע שעולים על הגל ומתחילים לייצר את זה באופן קבוע, זה פשוט מדהים, זה מקרב מאוד מאוד מאוד. כל מי שראה את הסדרה הדוקומנטרית על אנשים שבמשך 30 יום עשו סקס ערב ערב, לילה לילה, ממש כאילו היו מחויבים, ראו שגם החיבור הרגשי ביניהם היה מאוד מאוד חזק. אז המגע והאינטימיות מאוד מאוד חשובים למערכת יחסים שלנו, וזה בעצם מה שמבדיל את המערכת שלנו ממערכת יחסים אפלטונית. אז העצה שלי היא כזאת, להתחיל מפעמיים בשבוע שבהם אנחנו ממש לא בספונטניות. אנחנו קובעים ביומן, יומיים קבועים בשבוע, שבהם אנחנו נכנסים למיטה ביחד באותה שעה. אנחנו קובעים 2 ימים, נגיד הימים שנוחים לנו ומתאימים לנו, זה שני וחמישי. קבענו שבשני וחמישי, לא משנה מה קורה, אנחנו שנינו נכנסים למיטה בשעה 9 בלילה. בכוונה אמרתי שעה שהיא יחסית מוקדמת, כי אנחנו לא רוצים להגיע למיטה כשאנחנו כבר גמורים ומפורקים. וביומיים האלה אנחנו ממש מהבוקר מכוונים למפגש האינטימי שהולך להיות ב9 בערב. זה אומר שבמהלך היום אנחנו כבר משקיעים בחיזור ובפלירטוט, אם זה בהודעות, אם זה במבטים במהלך היום וכל מיני דברים, ונכנסים למיטה אחרי שהנחנו בצד את כל מטלות היום. שמנו בצד, התקלחנו, התבשמנו, עשינו כל מה שצריך, נכנסנו למיטה, ואז אנחנו מתחילים מ-20 שניות של חיבוק גוף לגוף. אוקיי? זה נקרא בונדינג, זה ממש כמו חיבוק שעושים לתינוק שנולד, שמניחים אותו על החזה של אמא שלו, הסקין טו סקין, האור גוף לגוף, זה מרפא מחלות, לא פחות מזה. זה ממש מגע שהוא רפואי, מוכח, שאנשים חולים יכולים להירפא ממגע של אור לאור, גוף לגוף. אז 20 שניות ביום חיבוק שמפריש את כל ההורמונים, את האוקסיטוצין, את הדופמין, את כל ההורמונים החשובים לגוף שלנו, ומשם אנחנו ממשיכים למגע אינטימי, זה כבר יבוא באופן טבעי, וחשוב מזה גם לייצר שיח או לפני או אחרי, כל אחד ומה שנוח לו, וממש לשאול את עצמנו את השאלות. איך נעים לך שאני נוגע בך? איפה את יותר אוהבת? איפה אתה יותר אוהב? איזה מגע אתה יותר אוהב? רך, קשה יותר, חזק יותר, עם הציפורניים, בלי הציפורניים. זה כל כך חשוב לדעת להכיר מה בן זוג שלי אוהב. זה חלק בלתי נפרד. אנחנו הרבה פעמים לא מדברים על הדברים האלה מתוך מבוכה, אבל כשפותחים את הזוגיות לתהליך מבורך שמקרב ביניכם, אחד הדברים זה גם לדבר על הדברים האלה, גם לפתוח את הלב. אני יכולה להרחיב על זה עוד שעות, אבל מי שירצה באמת לשמוע יותר, אז יוכל לדבר איתי אחר כך באופן פרטי. אז הבטחתי שאני גם אתן היום איזשהו כלי באמת לעבודה בבית. אז הכלי הזה נקרא בדיקת דופק יומית. זה בעצם כלי שאספתי מכל הדברים שלמדתי בחיים, אם זה התיאטרון פלייבק והפסיכודרמה, ואם זה הטיפול הזוגי וה-CBT והכל ביחד, ופשוט יצרתי כלי שנקרא בדיקת דופק יומית, אבל זה ספציפית לזוגיות. זה 10 דקות ביום שבהם אתם פשוט תוכלו להתקרב אחד לשני בצורה מדהימה. אני ממש ממליצה לכם עכשיו לצלם את המסך, וכבר הערב להתחיל להשתמש בזה. אני אסביר איך עושים את זה בכמה מילים, ומי שירצה הרחבה, אז יש לי את זה ממש מפורט, אני אוכל לשלוח לכם. אז אנחנו בעצם מקדישים 10 דקות לי ו10 דקות לא. ב10 דקות שלי אני אומרת לא. אני מתחילה ממילות הערכה. אני אומרת לו משהו שאני רוצה שהוא ידע שאני מאוד מאוד מעריכה אצלו. זה יכול להיות משהו ספציפי שקרה היום, אני מאוד מעריכה את זה שנתת לי לישון בבוקר עד מאוחר. וזה יכול להיות משהו גדול יותר, אני מעריכה אותך כבן זוג על הדברים שאתה עושה, אבל להגיד דברים ספציפיים, אוקיי? לא משהו כללי. אני מעריכה אותך כאבא, אני כל כך אוהבת איך שאתה מדבר עם הילדים,
משהו ספציפי, מילות הערכה, כמו שאמרנו קודם, פרגון, פרגון ושוב פעם פרגון, מאוד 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 חשוב. אחרי שאמרתי את מילות הערכה, אני משתפת את בן הזוג שלי במידע חדש. משהו, זה יכול להיות משהו שקרה לי היום שהוא לא יודע, זה יכול להיות משהו שקרה לי בחודש האחרון, בשבוע האחרון, מידע שהוא לא יודע. כל הדברים האלה שאתם חושבים שבטח לא מעניין אותו, אז אני לא אספר לו, משהו שקרה לי בעבודה, משהו שקרה לי עם חברה שלי, משהו שקרה לי עם ההורים שלי, לא יודעת, משהו שבדרך כלל אתם לא נוהגים לשתף את בן הזוג, שתפו, ספרו. חשוב מאוד מאוד שתכניסו אותו לעולם שלכם, גם אם אתם חושבים שזה לא מעניין אותו. אתם תופתעו לראות כמה זה כן מעניין. אחרי ששיתפתם במידע חדש, אתם שואלים שאלה שמעניינת אתכם. זה יכול להיות משהו מהיום-יום, איך היה לך היום בעבודה, מה עשית היום, לא יודעת, שאלו שאלה אפילו מצידי, מה אכלת לארוחת צהריים. או שזה יכול להיות שאלה גדולה יותר, כמו השאלות שיש בקלפים, אוקיי? שאלות שקשורות לערכים, לתחביבים, לאהבות, לשאיפות, לחלומות. והחלק הרביעי, זה החלק האהוב על כל המתאמנים שלי בקליניקה, זה התלונה, כי אנחנו נורא אוהבים להתלונן אחד על השני, אבל השינוי שאני הוספתי זה התלונה עם בקשה לשינוי. זאת אומרת שאני לא באה ורק מתלוננת על משהו, אלא אני מתלוננת, אבל אני כבר מגישה לו על מגש מה אני רוצה שיהיה במקום. זאת אומרת, אם נגיד, אני אלך על הכי בנאלי. נגיד, אני התרגזתי שהוא סיים לאכול ולא פינה את הצלחת שלו מהשולחן. נגיד. אז התלונה תהיה כזאת. זה מעצבן אותי שאתה לא מפנה את הצלחת שלך, אני ממש אשמח ויודה לך אם תוכל לפנות את הצלחת, זה יעשה לי ממש טוב. אוקיי? אני לא רק התלוננתי, אני לא רק האשמתי, אני כבר נתתי לו את הפתרון. עכשיו, נתתי לכם את הדוגמה הכי בנאלית והכי גם סטריאוטיפית, אוקיי? אתם תיקחו דברים גדולים יותר, דברים שיושבים עליכם, הרי אנחנו מלאים בתלונות אחד לשני. אם זה משהו שקשור לתקשורת, קשה לי שאתה לא מסתכל עליי בעיניים, אני ממש הייתי רוצה שכשאנחנו מדברים, אתה תביט לי בתוך העיניים, זה חשוב לי, אוקיי? הייתה פה תלונה, אבל יש פה גם בקשה לשינוי, אוקיי? והחלק האחרון, שזה חלק מדהים, זה לשתף אחד את השני בחלומות שלנו. וזה יכול להיות חלום קטן, יומיומי, כמו חלום שלי להחליף את הסלון, ולמה אני מכניסה את זה פה לחלום? כי לפעמים אני נורא רוצה משהו, אבל אני לא אבקש אותו עכשיו מהבן זוג שלי, כי אני בטוחה שאני יודעת איך הוא יגיב. ואני חושבת שהוא יכבה אותי, אני חושבת שהוא יגיד לי שעכשיו אין לנו כסף, או שעכשיו זה לא רלוונטי, או מה, רק לפני שנה החלפת סלון כבר, את עוד פעם רוצה, או משהו כזה. עכשיו, כשזה בתוך התרגיל הזה, אז בעצם יש לי את הלגיטימציה להכניס את החלום. ואני לא מצפה שהוא יתגשם עכשיו, אבל אני מכניסה לו לתוך הראש מה שלי יש בתוך הראש, אני מכניסה אותו לתוך העולם שלי. וזה כמובן יכול להיות גם חלומות גדולים יותר, כמו חלום שלי שבקיץ הבא ניסע ביחד לנופש זוגי, רק אתה ואני, בתאילנד, חודש, אוקיי? חלום, לא בטוח שזה יתגשם, אבל אני מכניסה אותו לתוך העולם שלי. אז זאת הבדיקת דופק היומית, זה עכשיו היה נשמע ארוך, אבל זה לא אמור לקחת יותר מ10 דקות, ואחרי שאני מסיימת את הצד שלי, אנחנו מתחלפים ועוברים לצד שלו, והוא עושה בדיוק את אותו דבר. אפשר לעשות יום אני, יום הוא, אפשר לעשות באותו יום אני והוא ביחד, תשחקו עם זה איך שאתם רוצים, תעשו את זה כל יום, פעם בשבוע, פעם בחודש, העיקר שתעשו את זה, זה מאוד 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 מקרב. לסיכום אני אגיד שזוגיות דורשת השקעה מודעת, ושאפשר להחזיר את הניצוץ בכל שלב. לפעמים אנשים באים אליי במשברים ממש, כאילו היה פה זוגות עם הסכם גירושים על השולחן, ומהתאומות הכי גדולים אפשר לצמוח, והצמיחה תהיה עצומה. דווקא מהמקומות הכי נמוכים אפשר, אם יש, כמובן, אם יש רצון ואם יש עבודה,
אפשר להחזיר את הניצוץ בכל שלב, רק אם יש רצון. ותזכרו שכל שינוי הכי קטן יכול ליצור אפקט גדול. גם אם תיקחו דבר אחד מההרצאה הזאת היום ותיישמו אותו פעם ביום, פעם בשבוע, אתם תראו איזה הבדל זה יעשה. ואם אתם רוצים להעמיק יותר, אתם כמובן יכולים ליצור קשר בכל הפלטפורמות שאמרתי. אם מישהו רוצה לשאול שאלות, אז כמובן אני אשמח. ולסיכום, תזכרו שאם הדשא של השכנים נראה לכם ירוק יותר, אז סימן שהגיע הזמן להתחיל להשקות גם את הדשא שלכם. תמיד, תמיד, תמיד להסתכל פנימה על מה שאנחנו, לא על האחרים, ולחשוב מה אני יכולה לעשות הכי טוב למען עצמי ולמען הזוגיות שלי. אז אני ממש ממש מקווה שנתרמתם, ואם מישהו רוצה לשאול שאלה בצ'אט או במיקרופון, אז בשמחה, ואפשר גם כמובן לפנות אליי באופן פרטי. הכל מצולם, אני אשלח את זה גם, את ההקלטה, ותודה לכם על ההקשבה. תודה. תודה רבה, ואני ממליץ. איזה כיף. תודה רבה רבה. תודה, אדר, תודה, אלמוג. תודה לכולם. שיהיה לכם לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב.